Hola a todos, ¿cómo están? Bienvenidos. שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיעור חדש של ספרדית עם נוי. היום אנחנו הולכים לדבר על ההבדלים בין הספרדית שמדוברת בארגנטינה לבין הספרדית במדינות אחרות בדרום אמריקה, חוץ מאורוגוואי, כי באורוגוואי באמת מדברים כמו בארגנטינה, פחות או יותר. כאן אני נמצא עם חברה שלי מליסה. Hola מליסה, ¿cómo estás? מליסה היא מארגנטינה, היא מעיר שנקראת סלטה, שזה בצפון של ארגנטינה. אז בואו נתחיל. אנחנו רואים שבעצם כל מי ששמע את הספרדית בארגנטינה, שומע שיש הבדל. זו אותה שפה, זה ספרדית, מי שמדבר ספרדית יכול להבין את זה, אבל יש איזשהו הבדל שמבדיל אותה מהספרדית ברוב מדינות האחרות בדרום אמריקה. ההבדלים ניכרים בדקדוק, הגייה ואוצר מילים, ואנחנו נעבור על ההבדלים העיקריים. אז קודם כל, הבדלים בדקדוק. השימוש בגוף בוס במקום בטו. אז אני משתמש בטו, אבל מליסה משתמשת בבוס, וזה משנה את כל ההטיה של הפעלים בגוף ראשון. אז למשל, במקום להגיד tú hablas, מליסה תגיד, כמו לא עושה? vos hablas. הדגש הוא גם הולך לסוף המילה, as, במקום hablas, hablas. עוד דוגמה, זה פועל חריג tener, אני אגיד tú tienes, אבל בגוף vos זה יהיה vos tenés. החריגות של הפועל tener מתבטלת. אותו דבר, tú quieres, אבל היא תגיד vos querés. אז זה ההבדל הראשון. ההבדל השני זה הבדלים בהגייה. יש לנו שתי אותיות שהוגים אותן אחרת. האותיות Y ו-L. אני יגיד יא. למשל, ימר, מיימו. אבל בארגנטינה אנחנו נוכל לשמוע צלילים שישמעו לנו כמו שין או כמו ג'. למשל, שמר או ג'מר. Melissa, ¿puedes pronunciarlo? La palabra llamar. Llamar. Yo. Lluvia. calle. אוקיי? הבנתם את העיקרון. ועוד הבדל זה הגייה רכה של האות אסה. בסוף מילה, אבל בעיקר לפני ייצור, וזה תלוי באיזה אזור בארגנטינה אתם נמצאים, כי יש מבטאים שונים, אבל זה ככה בגדול, בהכללה. אז למשל, אני אגיד קסס, ואני אבטא את האסה בסוף המילה, אבל לעתים זה יישמע כמו קסה. אבל זה, לפני ייצור זו דוגמה יותר טובה. למשל, אני אגיד, כejemplo, decimos de la S, por ejemplo, más que nada. אני אבטא טוב את ה-S, más que nada, אבל היא תגיד, más que nada. בספרד זה נקרא אספירר, היא נושמת את ה-S, היא לא בדיוק מבטא אותה, más que nada. Más que nada לעומת, dilo otra vez. Más que nada. Cusco לעומת, Cusco. אוקיי, זה לא קורה רק בארגנטינה הדבר הזה, אבל זה בהחלט מאפיין. ואוצר מילים ייחודי. בארגנטינה יש מילים וביטויים ייחודיים שמקורם בעיקר באיטלקית, כמו למשל בדוגמה במילה לבורו, עבודה, וגם בשפות מקומיות, למשל פלטה, שזה אבוקדו. ברוב המדינות זה יהיה אגואקטה. בעצם מצ'ילה עד לפרו, כולל פרו, אומרים פלטה במקום אגואקטה, שרוצים להגיד אבוקדו, אבל זה קצת סוטה ממה שאנחנו מדברים עליו פה. אז בואו נראה. המילה שהפירוש זה
היי או חבר או בשביל למשוך תשומת לב. Dame un ejemplo. ¿Cuándo usarías la palabra che? Para preguntarte, che, ¿qué te parece si vamos a tomar mate? Ok, che, ¿qué te parece? היי, זה בעיקר כדי למשוך תשומת לב. פיבה, פיבה במקום niño, niña. Laburo, אמרנו במקום trabajo. Pero ustedes dicen trabajo también, sí. Sí, sí, claro. Se dice trabajo, pero laburo es más argentino. זה יותר ארגנטינאי להגיד את זה. ואנחנו מגיעים פה לטבלה, אל תיבהלו, כי אני רוצה לתת לכם קצת מעבר, אני רוצה להראות לכם עוד פעלים, גם חריגים, גם לא חריגים, איך יגידו אותם בארגנטינה. אז, בואו נראה. אז יש לנו hablar, אוקיי? פועל של AR, tu hablas לעומת, Vos hablas. אוקיי, שימו לב, הטעם הוא במלרע, זאת אומרת בעברה האחרונה, as. Tú cantas. Vos cantás. אוקיי, tú comes. Vos comes. עוד פעם, הדגש הוא בסוף המילה. tú corres. Vos corres. יפה. tú vives. Vos vivís. tú escribes. Vos escribís. tú eres. Vos sos. אוקיי, שימו לב. לא, אין ארס, יש סוס. vos sos. כמובן שבארגנטינה יבינו אתכם, אם תגידו tú eres, כן, אני אומר את זה, ואני נמצא בארגנטינה, ואין לי שום בעיה, כמובן זו ספרדית שהם קוראים אותה, אם קוראים ספר אז לעתים זה יהיה כתוב בגוף tú, אם רואים טלוויזיה, אז אין עם זה שום בעיה. tú tienes הופך להיות, Vos tenés. אוקיי? tú vienes, Vos venís. tú puedes, Vos podés. tú quieres, Vos querés. tú entiendes, Vos entendés. tú pides, Vos pedís. tú sirves. Vos servís. יפה. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה, קודם כל שבארגנטינה הגוף בו שם דגש על העברה האחרונה של הפועל. אוקיי? ראינו את זה. דבר מעניין, פעלים חריגים. הפעלים החריגים בגוף טו הופכים להיות רגילים בגוף בוס. זאת אומרת, אין לנו חריגים. זה כביכול יותר קל. אנחנו לא צריכים ללמוד. אנחנו עדיין נצטרך ללמוד את החריגים, כי בגופים האחרים הם יהיו אותו דבר. למשל, קרס, רק בגוף בוס, אבל בגוף אל זה יהיה קיירס, סליחה. אז עדיין צריך לדעת אותם, זה כביכול מפשט את העניין הזה. וישנם פעלים חריגים שלא משתנים, למשל וס יהיה עדיין וס, כן? אין מה לשנות פה, דס יהיה דס, מהפועל דר לתת, כן? ועיר ללכת, וזהו, אלה היו הבדלים המרכזיים באמת, ואני מקווה שזה עזר לכם, שלמדתם משהו חדש. אם כן, אני אשמח שתיתנו לייק, תרשמו תגובה, אם יש לכם הצעות, דברים שאתם רוצים שאני אעשה עליהם שיעור, אתם מוזמנים לכתוב בתגובות, ונתראה בשיעור הבא. Hasta luego. Chao. Chao.